פנה ואמר, הנני, הנה באתי אצלכם על החתונה. זאת אומרת שהקבצן אומר להם, תקשיבו, אני כבר נמצא אצלכם בחתונה, אתם לא צריכים, כאילו הם לא הביאו אותו מרחוק. זה לא שברגע שהם בחרו וחיפשו אותו, אז פתאום הוא הגיע מרחוק. אמר להם, הנה באתי אצלכם על חתונה, תקשיבו, אני כבר נמצא פה. אני כבר נמצא פה בחתונה, שזה מה שאמרתי קודם, שהמהות של החתונה זה בעצם ההתגלות של הקבצנים. כאשר האדם מגלה את השכל של הקבצנים, זה נקרא חתונה של שני הילדים. ואני נותן לכם מתנה לדרשה שתהיו זקנים כמוני. מה הכוונה? שימו לב פה לנושא, כי בתחילה בירכתי אתכם בזה, ועכשיו אני נותן לכם זאת במתנה גמורה לדרשה שתחיו חיים ארוכים כמוני. שימו לב לנקודה שרבי נחמן פה מחדד ואומר, ואני נותן לכם מתנה לדרשה. מה זה מתנה? מתנה פירושו מתנת חינם. מתנה פירושו דבר שאתה לא עושה עבורו השתדלות. זה מה שאומר להם, קודם אני רק בירכתי אתכם בזה. עכשיו אני נותן לכם מתנה. מה זאת אומרת? קודם אני נתתי לכם לרצות את הדבר הזה. בירכתי, איחלתי לכם שיהיה לכם. ועכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. מה המהות של העניין של המתנה? המהות, מה שרבי נחמן מבאר, על החטא של משה רבנו. רבי נחמן מבאר שיש נשמה שהיא מסובלת בייסורים, ושכל סודות התורה מתגלים דרכה, ושמי שרוצה לזכות לביאורי התורה, הוא צריך קודם לעשות תפילה, כי רק על ידי התפילה נמשך התורה. ורבי נחמן אומר, אבל התפילה צריכה להיות ברחמים ובית החנונים, ולא בכוח הזרוע, כי משה הקע את הסלע, משה התגאה, הקע את הסלע, רצה, בא בכוח מצוותיו ומעשיו הטובים כדי להתגאות, והוא רצה למשוך את התורה, לקבל את התורה באמצעות הגאווה. ולכן הוא לא נכנס לארץ, לכן הוא לא זכה להגיע לארץ ישראל, לכן הוא לא זכה לחתונה של הילדים, הוא לא זכה למוחים שיש מעל הזמן ומעל המקום. אבל העניין הוא שרבי נחמן אומר, אתה צריך להתפלל על זה ברחמים ובתחנונים. מה הכוונה של העניין? הכוונה היא שהשכל שיש מעל הזמן, השכל הזה אתה מקבל אותו לא באמצעות כוח הזרוע. אתה מקבל אותו במתנת חינם, במתנה גמורה. כי המהות, ואני אסביר את העניין, המהות של השכל שיש מעל הזמן, המהות של השכל, המהות של החוויה שיש מעל הזמן, זה בעצם להבין שאתה לא עושה כלום. לא שאתה לא עושה כלום, שאין לך שום הוויה כלל. מה שבעוד כמה שניות אמר הקבצן העיוור, אמר, ואני אין לי שום הוויה כלל, אני בכלל לא קיים, אין לי שום הוויה, לא קיים כלל, כלל לא. אני זוכר ולא כלום, אני לא קיים בכלל. רבי נחמן אומר, הפעולה היחידה בעולם שהתרחשה בלי התערות הדילטטה, הפעולה היחידה בעולם שהתקרתה בלי שום השתדלות של אף אחד, שאף אחד לא יכול לקחת הקרדיט שזה קרה בגללו, זה בריאת העולם. בריאת העולם, היווצרות העולם, אף אחד לא יכול להגיד, העולם נוצר בזכותי. איך נוצר בזכותך אם עוד לא היית קיים? המהות של בריאת העולם זה החסד חינם, החסד ששופע. מה זה נקרא חסד? חסד פירושו דבר שקורה ללא השתדלות. למרות שגם דברים רעים יכול להיות שהם קרובים לך ללא השתדלות. בכל מקרה, אמרנו שההתהוות של הדברים היא נעשית מעצמה, מה שנקרא, נוצר מעצמו. והמהות של המתנה, השכל שמגיע לך מעל הזמן הוא שכל שמגיע אליך מעצמו. מעצמו נשפע עליך, נשפע על האדם במהירות מעל הזמן. למה? כי אם השפע של השכל הזה תלוי בך, אז הוא עדיין לא מעל הזמן. זאת אומרת, אם אתה אומר, אני למדתי והבנתי, אז זה עדיין לא מעל הזמן. כי עוד פעם, השאלה היא בחוויה האישית שלך. אתה יכול להגיד, התמודדתי, ואז גיליתי את הזכל שמעל הזמן. כן, אין בעיה. השאלה היא בחוויה האישית שלך, האם אתה חווה, כשאתה אומר את המילה אני, האם אתה מתכוון לאני המצומצם, הגוף, סלש, התודעה, כי גם התודעה, גם הנשמה זה נקרא אני מצומצם, גם הנשמה היא מצומצמת, רק חלק אלוה ממעל.
אם האדם חושב שהוא השיג את מה שהוא משיג בזכות הפעולות שהתודעה שלו עשתה, שהרשמה שלו עשתה, אז הוא עדיין לא נמצא מעל הזמן, כי הוא עדיין חושב שסיבת הדברים זה הישות שנמצאת בתוך הזמן, כי הנשמה נמצאת בתוך הזמן, בתוך המקום. אין דבר כזה נשארה מעל הזמן ומעל המקום, כן? במאמר מוסגר, שלא יעבדו עליכם. אין אפשרות שתהיה נשארה מעל הזמן ומעל המקום. מעל הזמן ומעל המקום אין כלום, יש רק ישות אחת. רק אלוהים נמצא מעל הזמן ומעל המקום. אין דבר כזה שמנה אומר, אני מעל הזמן. אין דבר כזה מעל הזמן. אם אתה מעל הזמן, אז אתה לא קיים. ולא ידע איש, אפילו שמשה לא ידע את עצמו. זאת אומרת שהמוחים, רבי נחמן כותב שבשעת ביטול, המוחים עצמם מתבטלים. זאת אומרת שהתודעה העצמית עצמה מתבטלת. אתה לא יכול גם להיות קיים וגם מעל הזמן. כי מעל הזמן, מה אמר קבצן העיוור? מעל הזמן אין הוויה. אין לי שום הוויה כלל, אני בכלל לא קיים. אין לי, עוד לא התהוויתי בכלל, אני עוד לא קיים אפילו. רק מעל הזמן אין הוויה. אין דבר כזה שאומרים, הוא מעל הזמן. אי אפשר להיות מעל הזמן. אני לדוגמה עכשיו, בתוך הזמן. אם כל פעולה שאתה עושה, זה בתוך זמן. גם אלוהים הוא בתוך הזמן. למה? כי הוא עושה פעולות. פעולות זה זמן. גם לעשות את הזמן, גם זה זמן. גם אם נאמר שהוא מחוץ לזמן, עושה את הזמן, זה גם כן אומר שהוא בתוך זמן. כי יש אצלו לפני הפעולה, אחרי הפעולה, גם לזמן. האלוהים היחיד שהוא מחוץ לזמן, כי יש כמה אלוהים. יש אחד מעל השני. לא מקבילים. כי יש אלוהים אחד. אבל יש בסוף, אם אנחנו הולכים בשרשרת המזון, יש בסוף אחד שהוא מעל כולם, שהוא אצלו אין שינוי. הוא לא עושה כלום. מבחינתו אין זמן ואין מקום. רק כשאין זמן ואין מקום, למרות שגם עליו יש עוד אחד, כן, אבל בעיקרון עוד יותר פנימי. אבל בעיקרון רק באין זמן ואין מקום, רק שמה אתה נמצא בפרספקטיבה של אלוהים. כי אלוהים ברגע שהוא רוצה, הרצון של אלוהים זה עצמו כבר יצירת הזמן. כי יש לפני הרצון ויש אחרי הרצון. יש עם רצון ויש בלי רצון. יש כבר זמן ומקום, מקום לאלוהים ומקום לרצון. הרי שאתה אומר שאלוהים רצה, זה אומר שיש מקום. יש מקום של אלוהים, יש מקום של הרצון שלו, ויש מציאות שמקיפה את שניהם. בכל מקרה, הרעיון הוא שכל המהות של ההתגלות של קבצנים, פירושו המתנה. עכשיו, יכול להיות שזה מתנה רעה, כמו שיש את הדרדס הזה בדרדסים, שביא לך מתנה, אבל זה מתנה שמתפוצצת לך בפנים. כן, יכול להיות גם מתנה רעה. אבל הקונספט, המהות של הבטלרס, של הקבצנים, זה שזה בא לך במתנה. זאת אומרת שאתה מבין שזה קורה מעצמו בלי השתדלות שלך. כי אם זה עדיין עם השתדלות שלך כישות מצומצמת, אז אתה עדיין עוד לא קיבלת את המתנה של הקבצנים. זאת אומרת, שאם האדם חושב, זה מה שרבי נחמן אמר, אם האדם חושב שהמשיח יבוא בזכות המצוות והמעשים הטובים שלו, הוא ימשיך לחכות לנצח. לכן היהודים הרבה שנים כבר מחכים למשיח, והוא לא בא. למה? למה המשיח לא בא? אז הרבה רבנים ישבו וחשבו למה המשיח לא בא. ואז היה רב אחד אמר, המשיח לא בא בגלל שמדברים בבית כנסת. אחד אמר, למה לא בא בגלל שאנחנו מדברים לשון הרע. אחד אמר, למה לא בא בגלל צניעות. כל אחד ממציא סיבה אחרת. אבל למה באמת המשיח לא בא? בדיוק בגלל אותם רבנים שמחפשים סיבות למה המשיח לא בא. מה זאת אומרת? מה הכוונה? רבי נחמן אומר, כל זמן שאתה חושב שהמשיח יבוא בזכות המצוות ומעשים הטובים שלך, כמו הרבנים שאומרים, תתחזקו במצוות שהמשיח יבוא, נתפלל יותר חזק שהמשיח יבוא, בואו נתפלל שהמשיח יבוא, כן? בגלל זה בדיוק המשיח לא בא. כל הרעיון של המשיח זה שתבין שאין לזה שום קשר אליך. כל זמן שאתה חושב שמה שקורה זה בגללך, אתה נשאר בגלות. ככה זה עובד, כאן חם גבי תפח. רבי נחמן אומר, המשיח יבוא רק מחסד חינם. עכשיו, אם אתה חושב, אם אתה אומר לה, אם הרב אומר לתלמידים שלו, אתם יודעים, המשיח לא בא, בואו נתחזק במצוות לקרב את הגאולה, בואו נקרא תהילים, הם בעצם מרחיקים את המשיח. כי כל המהות של המשיח זה בעצם להבין שההשתדלות שלך אין לה שום משמעות. זה בעצם כל הרעיון של המשיח, זה להבין שהכל אחד, שאין טוב ורע, ושהמשיח כבר נמצא, ושאתה לא צריך להביא אותו, ושההשתדלות שלך היא אפס מאופס, שאין איזושהי משמעות להשתדלות שלך. ולכן, כשהם אומרים, אנחנו עכשיו נביא את המשיח, ונעשה מצוות, ונלמד לקרב את הגאולה, בזה בעצם מרחיקים את המשיח. כי כאשר אתה רוצה להתקרב לאלוהים, בזה בעצם אתה מרחיק את עצמך ממנו.
למה? כי אם אתה אומר לאלוהים, אני רוצה להתקרב אליך, מה אתה בעצם עושה? אתה אומר לו, תקשיב, אתה רחוק ממני, ואני רוצה להתקרב אליך. בעצם הפרדת את עצמך ממנו. אם אתה אומר לאלוהים, אני רוצה שתחזיר אותי בתשובה שלמה, בעצם אתה כופר בו, למה? כי אתה בעצם אומר לו, תקשיב, אני לא מספיק טוב, ואני רוצה שתהפוך אותי ליותר טוב. אתה כאילו מפריד בינך לבינו, כי אם הכל זה רק אלוהים, והכל זה רק התגלות של אלוהים, אז מה שייך לומר, אני רוצה שתחזיר אותי בתשובה. הרי זה אלוהים בכלל, מה, מי איך מה, אלוהים מחזיר את עצמו בתשובה? מה? בכל מקרה, המהות של הקבצנים פירושו המתנה. ההבנה שהכל זה במתנה, ההבנה שהכל זה בלי השתדלות, זה המהות של הקבצנים. לזכור את זה טוב טוב. כי היווצרות, שימו לב לדוגמה, נגיד הקבצן הראשון, הוא היה הקבצן שהוא היה מעל הזמן. מה זאת אומרת מעל הזמן? אם אתה נמצא בתוך זמן, אז שקורית איזו תוצאה, אז לפניה יש סיבה, יש לנו זמן, ציר זמן, יש לנו סיבה תוצאה, סיבה תוצאה, סיבה תוצאה. עכשיו, אם אתה נמצא בתוך הזמן, אז כאשר קורה לך איזה משהו, אתה אומר, הדבר הזה הוא תוצאה של מה שהיה ברגע הקודם. זה נקרא השתדלות. אבל מה הדבר היחיד שאי אפשר לומר שהוא קרה עם השתדלות? בריאת העולם. בריאת הזמן לא היה לפני הזמן. אז אתה לא יכול להגיד, לפני הזמן עשיתי משהו ואז נוצר זמן. הרי לא היה לפני הזמן, כי עוד לא היה זמן בכלל. הרעיון הוא שההתהוות של הזמן היא נעשית ללא השתדלות. וזה הרעיון של המתנה, של החסד חינם, שזה במתנה גמורה. עכשיו, אמר להם הקבצן, בהתחלה ברכתי אתכם. מה זאת אומרת ברכתי אתכם? בהתחלה רק נתתי לכם את הרצון, נתתי לכם את הברכה, אני מאחל לכם. I wish you Merry Christmas, מאחל לכם שיהיה לכם שנה טובה. אבל עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. עכשיו אחרי שהתחתנתם והייתם קבצנים, מה הסברנו? מה זה קבצנים שהם הלכו לקבץ הדרות? הכוונה שהם הלכו לאסוף שכל, תובנות, הלכו ליריד, בוא נאסוף תובנות, דברים, בוא נבין. עד שהם התחתנו, איפה הם התחתנו? ביום הולדת של המלך. מה זה יום הולדת של המלך? היווצרות הזמן, זה יום הולדת של המלך. שמה הם מצאו את האוכל שירגל להם חתונה. ועכשיו אני נותן לכם את זה במתנה במורה לדרשה. שתחיו חיים ארוכים כמוני. מה הוא מברך אותם? הוא מברך אותם שתחיו חיים ארוכים כמוני. חיים ארוכים. מה זה נותן חיים ארוכים? מה זה נותן חיים ארוכים? תחי עוד שנה, פחות שנה, מה זה משנה? מה המהות של החיים הארוכים? אז רבי נחמן אומר, שאומרים זוכרנו לחיים, כותבנו לחיים, בן אדם צריך להתכוון. עכשיו, כמובן שבן אדם בכלל לא צריך לבקש את זה, כי אתה כבר, בצד האמת, אתה כבר חי לנצח. אתה בכלל לא צריך לבקש שום דבר. אבל רבי נחמן אומר, המהות של החיים הארוכים, פירושו להיכלל באין סוף. כי הישות היחידה, רבי נחמן אומר, חיים נצחיים, יש רק להשם יתברך. המהות של החיים הארוכים זה בעצם החיבור לאלוהים. זה הכוונה של חיים ארוכים. שתחיו חיים ארוכים כמוני, ותכף הוא יסביר פה את העניין. כי הקבצן הזה חי חיים יותר ארוכים מהזמן. זאת אומרת, כל הזמן הוא ארוך, הוא חי חיים יותר ארוכים מהזמן, כי הוא חי עוד לפני הזמן. עוד יותר ארוך. למה? תתרכזו, כל התודעות בעולם, כל הנשמות בעולם הן לא נצחיות. למה הן לא נצחיות? גם אם הנשמה, טוב טוב להתרכז, גם אם הנשמה קיימת מהרגע הראשון של ציר הזמן ועד הרגע האחרון של ציר הזמן, גם אז היא לא נצחית. גם אם הנשמה קיימת את כל משך אורך הזמן, גם אז היא לא נצחית. למה? גם אם הנשמה קיימת כל הזמן, למה גם אז היא לא נצחית? כי הזמן הוא לא נצחי. כי הזמן עצמו הוא אפשרי המציאות. זה שיש זמן, זה עצמו רק אפשרות. יכול להיות שפתאום לא יהיה זמן, אז לא יהיה לשם, אבל לא יהיה שום דבר. גם הזמן עצמו יכול להיעלם. כל הצמצומים יכולים להיעלם. אז הצמצומים, הזמן הוא לא מחויב המציאות, הוא רק אפשרי המציאות. ולכן גם אם אתה קיים כל הזמן, גם אז אתה לא נצחי. כי הזמן עצמו וכל מה שקיים בו, כל מה שישנו הוא לא נצחי. הזמן קיים, אז הוא לא נצחי. הזמן ישנו הוא לא נצחי. הזמן, הנשמה שלך ישנה, אז היא לא נצחית. עצם זה שאתה ישנו, זה אומר שאתה יכול להיות איננו. אז אם אתה ישנו, אתה יכול להיות איננו. אתה יכול לא להיות. אתה לא נצחי. מהותך היא לא נצחית, אתה לא במהות נצחית. ומי חי חיים נצחיים? מי שאין לו הוויה כלל, מה שאתה...